זה מה שאנחנו כבר עשינו, נכון? כן, נכון. זה מה שאנחנו כבר עשינו. אז בוא נעבור דף, ונקרא למעלה מה כתוב פה. כן, שימו לב, מה זה שימו לב? אברתית נימניה, שימו לב, נכון, עברית, אברתית נימניה, שימו לב. תשים לב, בבקשה, תשים לב, אברתי внимание. Слушайте сердцем или как-то, если переводить буквально. Буквально положите сердце. Лема закуким балей хаим кидели хьот. Закук. Кирилл, закук. Закук. Закук, это очень важное слово, да? Закук, это значит, я нуждаюсь. Они закук лемаим. Лимаем, они закукли охель, они закукли авир. Иванте? Они закук. Я нуждаюсь в этом. А тем закуким лимаем? Кен. Кен. Михаил, а та закук лимаем? Кен, они закук лимаем. Кен. А тем закуким ли охель? Закуким ли охель? Кен. Кен. А стагиду, а нахну закуким ли охель, тагиду? אנחנו זקוקים לאוכל. אנחנו זקוקים למים ואוכל. כן. אתם זקוקים לחמצן? אתם זקוקים לחמצן? אנחנו זקוקים לחמצן, אוכל ומים. כמו הצמחים. מה זה צמחים? צמח, נכון, כל הכבוד, גם בעלי חיים. מה זה בעלי חיים? ז'בוטני ותליצ'י עד צמחים, איך נזוויים בעלי חיים. גם בעלי חיים ובכללם, כן? גם בן אדם, גם בעלי חיים, גם בן אדם, יש צורכי קיום הדרושים לקיומם ותפקודם. יש צורכי קיום. יש נאבחדים היבשת לסושיסטווה פנייה. מה הם צורכי קיום? שטו את הזה ג'יזני נאבחדים היבשת. מה הם צורכי קיום של בעלי חיים ומדוע הם זקוקים להם? למה הם זקוקים? מה זה זקוק? מה זה זקוקים? הם זקוקים לחמצן לנשימה. חמצן לנשימה. אוקיי. למים, למזון, כדי לפעול, לגדול, כן? ולהתפתח, רזביבצה. הם זקוקים למרחב מחיה. מה זה מרחב מחיה? תגידו לי, מה זה מרחב מחיה? היה לנו שם למעלה? בסרטון היה לנו מרחב מחיה, מקום? לחיות, מקום לגור. הבנתם? מרחב מחיה. מתאים, פתחדשי, שבו יוכל למצוא מזון ומחיה. מרחב מחיה זה מקום שיש שם אפשרות לחיות. זאת אומרת, למצוא מזון ומחיה ומכסה. סליחה, אני נפרד. דבישו. מכסה. מזון את הידע, מכסה את האוקריטיה. אני פרק פשטל. אוקיי. הם זקוקים להגנה מפני אויבים ובשעת סכנה. הגנה, מה זה הגנה? הם זקוקים טמפרטורה מתאימה. לפתחדשי טמפרטורה. יפה מאוד, לפעול ולהתקיים. לפעול ולהתקיים, יפה מאוד.